لا ما باهمت بتالي يتبلل تراه عمره ببوكر كيف الساعة 9 بوكر لا ما باهمت بشار لاكريب قربان شتا ميش الشهر احري عد 4 ساعات 4 ساعات كبر زرحا الشمس بيش لها 4 ساعات تسوفوت شتا يقول تراه عمره ببوكر ذهب يورا يا بما عسيش شلموها الملك شلموها الملك ما أحرش بنات بيت المقدس مفتاحات بيت المقدس هيو تميد برشوته تميد بيده لا نتان لشوم أحد هي كان ببوكر أشكيم كمو أبا شلو عير الشحر هي معوررة الشحر حصوت لا أكوم لهدوت لك عن مش متسط كيخة زي دافيد هو كبير أكرا إذا أبوه وليخ أحري أبا شلو لخينا يسامت المفتاحات تحت الكرش له מגיע הזמן שסמוך לעמוד השחר, כבר הוא קם, העיר השחר. הוא מעורר את השחר, לא השחר מעורר אותו. הוא היה קם, הולך, פותח את בית המקדש, וינוהרים שם הכהנים בעבודתם, לוויים בדוכנם, זה במעמדם. הוא נכנס, ראשון, הוא פותח להם את כל השערים, נכנסים ומקריבים קורבן הכבש. יש להם לשכת התלאים, לשכה שם למטה, תחת הקומה הראשונה של בית המקדש, היה לשכה שם, קוראים אותה לשכת התלאים. לוחים את הכבש הזה, מביאים אותו ומקריבים אותו קורבן. כך היה יום-יום. והיו מקריבים לפני שתזרח השמש. את הכבש תעשה בבוקר מול השמש. עוד לא זרחה השמש, היו כבר מקריבים את הקורבן. כך היו עושים יום-יום. בליל שנשא את בת פרעו, כמו שכתוב, את חתן של יומו, את בת פרעו, מלך מצרים, הוא עשה שלוקו, אמנם הוא גייר אותה. לא לקח אישה גויה, אבל בכל זאת, כיוון שהיא לא התכוונה כל כך לשם שמיים, הפסוק כותב את זה בלשון של ביקורת, שלא עשה יפה. ובכן, באותה לילה של החופה, היא מה עשתה? היא יודעת שהוא, נגיד, ב-4 לפנות בוקר הוא קם בשביל ללכת להקריב את הקורבן. והיא לא רוצה שהיא ילך תקף. עד שאנשים הלכו אחרי הסעודה הראשונה, אחרי 7 ברכות, אז זה היה שעה 12, שעה 1. אז לכן מה עשתה? קראה את היועצים שלה, היו אנשים מתוחבלים, ועשו איזה מסך כזה, ושמו בתוכו כמו כוכבים נוצצים, דברים שמחזירים אור, כן, כוכבים נוצצים. אז הוא קם ב-4, ואומרת לו, מה אתה קם? תראה, עדיין לילה, תראה את הכוכבים. הכוכבים? טוב. אז זה וישן, והיה חלום שנית. אחרי עוד 30 דקות הוא קם, תראה, כוכבים נוצצים. חוזר עוד פעם. וקיצור, הוא ראה, הטעתה אותו. הפילה את הכל סביב, כדי שלא ידע שכבר זרחה השמש, ולא הרגיש. ונהגיעו 3 שעות, וכל ישראל נקהלים על את פתח השער של בית המקדש. שיבוא אדון שלמה, ויפתח לנו את השערים. אין, לא מופיע שלמה. מה לעשות? מי יעיז להיכנס לדפוק על דלתותיו של המלך? הלכו ישר אצל גברת בת 7. נכנסו אצלה וסיפרו לה, מה, עד עכשיו לא קרבתם את הקורבן? מה נעשה? שלמה המלך לא בא, המפתחות בידו. תקף מיד זאת נכנסה, לא יודעת חוכמות. פתחה את הדלת ונכנסה בפנים. הוציאה את הסנדל מתחת רגליה, והתחילה לחמות בו, חבית חבית ואינה בריך. מה? ככה תעשה את עם ישראל צחוק? הם באים כולם לפי בית המקדש ואתה הולך ישן לך? הוא קבל את הכל באהבה. אמרה לו, אלה מלאכים שתו יין. מה כנראה שתית אתמול יין, נתנו לך יין ישן, יין הביאו לך מכרמל מזרחי, מאיפה הביאו לך? והתחילה לחפות בו. והוא קיבל את הכל באהבה. בער אנכי מאיש ולא בינת אדם לי. כך הוא ענה, שאני חטאתי. תקף מיד הלך ופתח את בית המקדש. על אותה שעה נאמר, הקריבו קורבן תמיד של שחר ב4 שעות ביום. זהו, לכן, טוב שעשה את זה ב4 שעות, כדי לתת פתחון פה למי שלא התפלל, יש עוד 4 שעות, מה יש? את הכבש תעשה בבוקר, הנה שלמה יוכיח שיקריב ב4 שעות. אז לכן רשאי לי גם כן להתפלל עד 4 שעות. 4 שעות כלומר שליש היום. זה משם יצא לנו הדין הזה. אבל פעם אחת קרה, לא, המקרה לא יתמין,
זה פעם אחת היה. אבל מאז היו שומרים כל יום ויום, כמו שעון, תקף מיד, לפני זריחת השמש, היו כבר מקריבים את כמובן הכבש הזה של שחר. את הכבש אחת נעשה בבוקר. אבל בעוונות הרבים, בזמן החורבן זה היה משהו אחר, בוטל התמיד, זה ב-17 בתמוז. עדיין בית המקדש לא חרב, חרב ב-9 באב. ב-17 בתמוז עד שם יש 20 יום. כן, ולא הקריבו, לא היה תמיד, לא היה קורבן תמיד בכלל. כי היו במצור, לא נתנו להם להקריב את התלעים, לא היה בעולם. כולם היו גוועים ברעב. כמו שכתוב, תבקע העיר. היו משטחים גוויות בני אדם ברחובות. לא היה להם מה לאכול, היו כולם ברעב. כן, וזהו מה שהיה בזמן החורבן. אבל אנחנו מדברים בזמן שזמנים כתקנם, היו מביאים קורבן תמיד בזמנו, כבש אחד בבוקר, כבש אחד בין הערביים.